ויש פה ממצא מפתיע מאוד, כי כשאנחנו חושבים על טוקבקים, אנחנו חושבים על כל המאפיינים האלו, אבל הם התגלו רק... זאת אומרת, אני הייתי חושב שיש באמת מלא, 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 ופרצופונים כל שנייה. רק 4%, מרעם, רק 4% מהתגוביות. רק 4% מכל התגוביות משתמשים בכל ה... כל התגוביות נמצאו כל המאפיינים האלו שאמרתי. הכפלת, אפילו פרצופונים, בחמש תגוביות בלבד. רגע, מתוך כמה? מה זה 5? 2,000 שבדקתי. מתוך 2,000 רק 5 תגוביות? 2,005 תגוביות היו עם פרצופונים, סמיילים. אבל רגע, את אומרת שאת עדיין בודקת... 4%. את אומרת שאת נכון. עדיין בודקת זה לא השתנה, ואני... אז יכול להיות שפעם זה היה 5 תגוביות והיום זה יהיה הרבה יותר? לא, לא, אני בדקתי את זה בשנים האחרונות. זאת אומרת, זה לא בתחילת הדרך. את שוברת לנו פה המון מיתוסים, גברת. נכון, ואני גם יכולה להסביר מדוע זה כך. אני סבורה שזה קשור לקהל המגיבים. זאת אומרת, יש תופעות שקשורות בגיל, כמו בני נוער. ולכן, בשיח הפוליטי, אנחנו מעריכים שקהל המגיבים הוא מעט יותר בוגר, ולכן כל מיני תופעות כאלו של ליטרלי, של אנגלית אמריקנית, או של תקשורת לא מילולית מופיעים פחות, וגם יש את העניין, בואו נאמר, החברתי, מניע חברתי-תרבותי, להשתייך לקבוצה עילית ומשכילה, כשאני מדבר על נושאים פוליטיים, וגם כאן אנחנו רוצים לשמוע אולי קצת יותר רהוטים. כן, זאת אומרת, כשאת אומרת את זה, אני באמת חושב על זה, אם אני עכשיו רוצה להציג את הטענה שלי בצורה שאני אשכנע אנשים, אז אם אני אכתוב בלשון רחוב, אני אדביק סמיילים עד מחר, כמו איזה ילד בן 5, מתלהב, לא התייחסו לזה ברצינות, אז באמת אני שנייה... לא רק זה, אגב, לא רק זה... אני איזה כותב כמו שצריך יחסית. לא רק זה שלא התייחסו לזה ברצינות, אלא אולי אתה תרצה בכך, אני יודעת, אבל אתה תקבל על כך גם המון תגוביות... שהשתמשו בזה ככלי ניגוח פוליטי נגדך, בגלל ה... נכון, כי באמת הרבה פעמים מגיבים בתגובה למישהו שיש שגיאות כתיב, אז אומרים לו, כותבים ככה, כאילו יורדים עליו בעצם, על השגיאות של... נכון, נכון. אז נזרים בזה יותר, את צודקת. וזאת באמת ההוכחה, יש תגוביות, אני קוראת את זה מטה-לשוניות, זאת אומרת שהמגיבים מאירים על שגיאות כתיב, או טעויות לשוניות אחרות, לא תמיד הם צודקים, לפעמים המגיב הראשון כתב נכון, ודווקא הם עושים איזשהו תיקון יתר, אבל כן, בהחלט זה קיים, מה שמוכיח קודם כל שיש עברית לא נורמטיבית בסוגה, אבל גם יש ציפייה לשמור על איזשהם סטנדרטים מסוימים, בכל זאת כשאנחנו מביעים את עצמנו, ולא להיות אילגים.